תמיד זה היה החלום שלי. זה תמיד היה חלום של תומאס. היה אומר את השם שלו במקור ופער פעם יצאת בעיניים. מינטווייז. זה התחיל ב-2008, גרתי באוסטרליה, כל הזמן הייתי על הציר של אינדונזיה, בכל מקום הגעתי לבלי, היה דיבור על המינטווייז, כל הזמן דיברו על המינטווייז. רק צריך לזכור שבמינטווייז גידלו את זה בשנות ה-80, ולפי דעתי רק בשנות ה-90 התחילו לדלוף תמונות לרשת, ורק התחילו אז בעצם להבין שזה באמת יעד גלישה כל כך טוב בעצם. יום אחד שרון, את תגיעי לשם ואת תביני. בשלב הזה שגרתי בעצם בבלי, לא הצלחתי לראות מישהו שגלה שם באמת. זה עוד יותר הגביר את הרצון של להגיע לשם, אבל החיים כמו החיים, העבודה, ילדים, זוגיות, ואז מה שנקרא אושן מנקיז. אני הייתי נגד, כאילו, באמת נגד. זה לא יעד, זה מסע. בשביל להגיע לשם צריך לטוס לדוביי, משם לטוס לג'קרטה, לילה בג'קרטה, טיסה פנימית לפדנג, נסיעה לנמל ולקינוח, הפלגה של 4 שעות. כאילו מישהו ניסה בכוונה להרחיק את זה מהעולם. אבל אז את מגיעה ואת מבינה, זה לא רחוק, זה פשוט לא קשור לכלום. אתה פתאום מבין שאתה בקצה העולם, הכל סביבך טבע מטורף, הכל בתולי, זה באמת חור. באמת צריך להיות שם כדי להבין מה זה המקום הזה. את הבתוליות של היעד הזה אי אפשר להסביר במילים. האמת, גם התמונות שתראו, הם לא יסבירו אותם. היה שם אותנו ואת הגל הכי מושלם שאפשר לדמיין, ושום דבר אחר חוץ מזה. ואקום. זה היה ללא ספק אחד המסעות העוצמתיים ביותר שהיו לנו. היינו עליזה בארץ הפלאות, ואני הייתי השפן. תומאס, עשיתי לו כל הזמן נעים לי, כי אני קורא ששמרו כמו ישראל. Next page. אנחנו היינו שם בעונה לא של הסואל הגבוה, היה פיריוד סבבה, גלים מושלמים, אבל זה כאילו יותר מתאים לגלשי בינוניים, לא מה שנקרא, לא גלים דאבל אוברהד, צינורות כאילו מטורפים, היה גל נקי, איכותי, כאילו רכבות כאילו, אבל מה שנקרא לא מפלצות. היינו מפליגים בין הפוינטים, לא אמיתיים, לא אמיתיים. שואלת את עצמך, איך זה ייתכן שהפוינטים הכי איכותיים בעולם, המגלשות ההדדיות שגולשים רק חולמים עליהן, כולן כאן, ברדיוס של 15 דקות בסירה, כן? גלשנו כמעט לבד רוב הסשנים, שזה מטורף, זה משהו שכמעט כבר לא קיים. היינו קבוצה נדירה, שקודם כל ידע להעריך, ידע להוקיר, ידע למצוא את הרגע, לונגים, שורטים, מידים, פישים, היינו בלגן וכולם חגגו. הצוות נמנב מאיתנו אגב, חבורה של גולשי אינטרמידייט בני 40 עד 60, שפשוט לא יודעים סובה. היינו קרמים דלוקים, הולכים שם דלוקים.
כן, זה היה החלום של תומאס. והיינו 14 גולשים שם, להגשים את זה.